هذا البرنامج برعاية محطات وقود ديزول صعبني كفر قرعة. מרגש. את יודעת, בסיפורי הילדים שאני גדלתי עליהם, הייתה תמיד איזו פייה שהיה אפשר לבקש ממנה משאלה או שלוש משאלות. יש לך איזו משאלה שאם היית פוגשת את הפייה מהחלומות שלי, או שכבר היא ביקרה אצלך ונתנה לך את המתנה הנפלאה? אני לא יודעת, אבל... יש לי הכל. שמעת מה היא אמרה? לא שמעתי מזמן מישהו שם. אמרת, יש לי הכל, כן. נכון? כן. וואו, זה יופי. זאת אומרת, הפייה כנראה כבר הייתה, נכון? יש לך כישרון מצוין. תודה רבה. מה את רוצה לעשות? טוב. אני לא החלטתי. יש לי הרבה קשרונות. תפרי לנו. כן. אני יודעת לעשות כל הדברים שאני רוצה לעשות. אני מגיל, כבר הייתי קטנה מאוד, שאני כן. אהבתי לשיר. כן. אז התחלתי לשיר, ההורים שלי הבחינו בקול שלי, והם רק פתחו לי את האפשריות. ועכשיו אני, כמו אתם רואים, אני מנגנת ושרה בהרבה מקומות, בהרבה אירועים ומסיבות. אז פתחת את הכישרון שלי. מי את חושבת שממש עזר לך בכישרון הזה? עמד לצדך לכל הדרך. כשאני הייתי שרה, המורה שלי ביסודי, הוא עזר לי הרבה הרבה. אני לא הייתה לי את השחזיק. את האישיות? כן. להיות ככה. אז הוא עמד לידי. תמך ביטחון. כן. והוא, הלכנו לאולפן, והיה צלצול לבית ספר, והכל שלי. והתלמידים בהפסקות היו שרו את הצלצול הנגינה. هذا البرنامج برعاية محطات وقود ديزول صعبني كفر قرعة.